קרניבורים יקרים, אנחנו כאן בספיישל אווזים. יש לנו כאן אווז שלם שאותו נכניס למעשנה, בנוסף שוק אווז, מעדן אמיתי וכנפיים. עכשיו מוצאים את הגרון, עכשיו לוקחים ברנר, השרביט עובר לך. תמיד נשאר לו קצת שערות, חשוב לנו לצרוף את השערות. וואו! כי אחר כך זה לא נעים לנו בפה. אווז בעל החיים ממחלקת העופות, בשר קצת יותר אדום, בין עוף לבקר. בסדר, איזה יופי, איזה כיף. בעדינות על כל השערות. אפשר לשרוף על הגז למי שאין ברנר. רגע, אז איך היו עושים את זה לפני שהיה את הברנר הזה? על הגז. ממש על הגז, כאילו זה מובן. ואז היא מנקה 4 שעות את הקיריים. וואי. תראה איך האור שלו, ותראו גם אתם הבית מתכמץ. ממש בעדינות, לא לבשל אותו, רק להוריד לשרוף את השערות שנשארות לנו מהחיים. ימשיך כבודו. כן. מסאז', פה את השמן זית מעניף על מייפל, אבז הרבה יותר שמן. אוקיי. פה בעצם ניתן לו את הטעם עם המייפל. אוקיי. ניתן לו בראש. אין, איזה יופי. כמו פנקק, אבל בצורה אחרת קצת. סוג של פנקק. תהפוך את ה... יותר עסיסי. אתה עושה לו מסאז'. אוקיי. אתה רוצה אני אעשה? תעשה לו אתה. יש לך שם? מולי. לא, דפי דק. מולי? עוד שזה ברווז וזה אווז, אבל דפי. דפי. תגיד, הבן של האווז ברווז? רק מלח לחזק את הטעם שלו, כי זה הכל. ככה אני אישית אוהב. אבל הקרניבורים של פעם, לא היה להם מלח. היו שמים מי ים, היו כובשים אותו במי ים לפעמים. כן. ואז הוא בעצם היה מחדיר את המליחות לתוך הבשר. ונותן את עמידת מליחות הזאת שחיפשנו. זה האווז שלנו, שקראנו לו דפי. נשים אותו עכשיו במעשנה. לא לפני, שנטבל גם את השוק אווז שהוא מעדן אמיתי. כך. יאללה. הנה, תביא לי אותו רגע. שים אותו כאן. וואי וואי. שים אותו. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה. תגיד לי, מה זה הדבר הזה? דפי שלנו עכשיו מוכנה לתפעול. אוקיי. נחמד מאוד. מה זה? זה משמיד את הקניבלים האלה שלו. הנה, זה. תענה את החניבלים. אוקיי. פשוט עושים אותם. קניבלים, קניבורים, בלתי. קניבלים וקניבורים, זו דבר. טעים, אה? איך אתה אוהב? אתה אוהב? כן. שומעים את הפירורים עד כאן. איזה טעים. תודה, טוב. זה, אנחנו מרגישים את המייפל. אני זוכר שעשית לו. נכון, נכון, יש על המייפל, נכון. גם על דפי. כן. הקשרת אליה? מאוד. סימפטית מאוד, תודה לך. תראו, דפי, איזה ג'וסיטי. באמת, יש לך את זה. אתה יודע שיש שעה שלי, טעם שלי. לא מאוד. לא אוהב את הגרון, אתה יודע. זה מזכיר לי את ה... שומע לך, אתה יודע, פעם הייתה את הסדרה, היו היה? שבו אוכלים ככה את הזה. חבר'ה, זה נראה טוב, זה מריח טוב, וגם זה טעים. תודה. אתה רוצה להפסיק לאכול? טעים לי.